גבירותיי ורבותיי, זוג קטנים נכנסים לאזור הבמות. הפטן מסוק קרב דו-מושבי בעל יכולות אסטרטגיות מדהימות. יש לו טווח טיסה עצום, יכולת לטוס כמעט בכל מזג אוויר ביום ובלילה בעוצמת אש אדירה. התותח במסוק מכוון אוטומטית לכיוון אליו מסתכלת הקסדה של הטייס. בכל מסוק שני טייסים. הקדמי הוא הבכיר יותר, מפקד המסוק ומשמש כמקלען, בעוד האחורי מתפקד כמטיס. למסוק תותח חד-קני 30 מילימטר היורה 650 פגזים בדקה, ועוד 16 טילי אוויר קרקע אלפייר היכולים לפגוע במטרה בגודל חלון של בית בטווח של 4 קילומטר. הצוות מסתכל על הקהל ומחכה למחיאות הכפיים. זה לא מספיק, הם לא ילכו. קידה קלה לאחור, קידה קלה לפנים. גבירותיי ורבותיי, המסוקים האלה נוטלים חלק פעיל ומרכזי בסיוע לכוחות היבשה בלחימה היומיומית בטרור. מגיע להם הרבה תודה. מיד יחזרו אלינו טייסי הצוות האווירובטי של חיל האוויר. יש רגעים בהם רעם המנועים, מוזיקה יפה ותמונה מרהיבה של שקיעה מדברית הם המילים היפות ביותר. בדקות הקרובות אני שותק, אתם מסתכלים ונהנים. להקת חיל האוויר והצוות האירובטי של חיל האוויר במטוסי העפרוני. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב